שעה מיוחדת, 8 בבוקר של לוס אנג'לס, אין לנו דברים כאלה, אבל היינו חייבים להתאים את לוח הזמנים העסוק של נועם חורב, בוקר טוב. עסוק, עסוק, העסקתם אותי, עכשיו חודש וחצי לא יהיה לי פנאי של רגע. תודה לאל, שתהיה עסוק רק בדברים טובים. טפו, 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 רק בעשייה, שימשיך ככה. עליה פריאל, מדברים ישראלית, לוס אנג'לס, נועם חורב, אחד היוצרים העסוקים ביותר בימים אלה בישראל, בדרך למסע הופעות, את פשוט עליה, את נתקעת לי. בחצי שעה, בואו נעשה ככה. מהר מהר, נעים מאוד, ולמה חייב להיות בזה? ערב טוב. ערב מצוין, את פשוט נתקעת לי. באמת? אוי, בואי לנו, אנחנו לא רוצים כזה. אנחנו לא רוצים. רגע, עכשיו בסדר. יופי לנו, מה שלומך? אני מעולה, אני מה זה מתרגש? זהו, אנחנו מתחילים באריזות, הביתה למזוודות. ועוד מעט אנחנו, מה, 24 שעות, ואנחנו על מטוס. ממש, 24 שעות. כן, תשמעי, זה מרגש מאוד, באמת. כאילו פתאום עכשיו זה תפס אותי בבטן. כי עד עכשיו היינו עסוקים בכל מיני דברים. פתאום שנייה נעצרתי ועיכלתי את מה שהולך לקרות בחודש וחצי הקרובים. ואיך הכל התחיל? יום אחד יש פוסט. באינסטגרם, בפייסבוק, אני לא זוכרת איפה. גם וגם. אוקיי, אז ראיתי את אחד מהם, שלתייג לך אנשים שקשורים לזוז בעולם. נכון. נכון? אז תראי, זה בכלל התחיל מאיזשהו רעיון, מאיזשהו רעיון שהוא היה נראה אז רחוק, שאני אבוא אולי לכמה מופעים בארצות הברית, ואז פרסמתי באמת את הפוסט הזה, ותודה לאל, זה מה שהפך להיות כאילו, את יודעת, לביונסן כזה סבב הופעות, מה זה? חודש וחצי, כמעט כל יום, קרוב ל-30 הופעות, פתוחות, סגורות, בכל רחבי ארצות הברית, מה זה שמחה גדולה, מה זה אנחנו מבסוטים? איזה מחמיא, איזה מחמיא ויפה. אני, זה כל כך לא מובן מאליו, באמת. לגמרי, לגמרי. אתה יודע, רציתי להגיד לך, יש לא פערים, אבל יש הבדלים, יש כל מיני אושיות בישראל, שאנחנו מאוד ערים להם פה בגולה, בנחר. אנחנו כן. באמת יודעים קצת, שומעים, אנחנו לא במרק, אבל יודעים, ויש כאלה שגדלים, ואת אומר, מה, מי זאת, או מי זה, כן. אנחנו לא יודעים. אבל זה כל כך יפה, שברגע ששמת את הפוסט, הוא קיבל כזה בום, כמו משפך של אינפורמציה, וזה גדל כל כך יפה. ממש, זה גם מדהים בין היתר, כי את יודעת, בסוף אני לא, אני קצת איש של מאחורי הקלעים. אולי ככה בשנתיים האחרונות טיפה זזתי לפרונט, אבל אני כותב שירים, אני לא זמר, אני לא סטנדאפיסט, אני לא... אז פתאום הדבר הזה שכולם מכירים ויודעים וזה, באמת, זה לא מובן מאליו ומאוד מאוד... אתה יודע, עוד לפני שידעו פה שאתה כותב שירים למיטב אומני ישראל, מדי פעם היה עובר איזשהו שיר ככה ויראלי בכל קבוצות הפייסבוק בעולם. היה כתוב נועם חורב, סליחה, נועם חורב איתך. נועם חורב במילה קטנה, והשם, מהחיתות, אתה אומר, רגע, מי זה? רגע, מה זה הדבר הזה? ואז נכנסים. תקשיב, יאללה, סיפור חיים, בוא נעשה את זה קצר וטוב, מאיפה באת? מאיפה באתי? אני גדלתי באפולה, בירת העמק, המעצמה הגרעינית, בצפון הארץ, וזהו, וגדלתי שם, את אפולה זה מקום קטן כזה, פריפריה, ממש התגלמות הפריפריה, קצת גדלתי במקום שהרגשתי בו שונה, אני חושב, רוב הזמן, כי הייתי מין ילד כזה מאוד יצירתי וחולמני, שאוהב לצייר ציורים ולכתוב שירים, ובאפולה שלפני 20 שנה זה לאו דווקא היה מקובל. לא התאמת לנוף העירוני. בדיוק, לא, הרגשתי לא שייך, אני רוב הילדות שלי, הרגשתי שאני כזה לא מדבר את השפה, ושקצת לא מבינים אותי, ושדברים אחרים מעניינים אותי. את יודעת, בנים היו בכדורגל, זה מה שהם עשו, בנות רקדו בלט, ואני הייתי מין ילד כזה שנשאר בהפסקות בכיתה, וכותב שירים, ומצייר ציורים, והיו לי כזה חלומות נורא גדולים על לכתוב שירים לזמרים, וזה לא כל כך התאים אז, זה כאילו לא היה... אז באמת גדלתי קצת בתחושה של חוסר שייכות. אגב, אני חושב שתמיד כשאתה גדל בתחושה כזאת, זה גם הופך להיות איזשהו דלק או איזשהו מנוע, שממנו אחר כך אתה יוצר, זאת הופך להיות המוטיבציה שלך והדרייב שלך בחיים הרבה פעמים. כי זו בערה שלא נגמרת, זה יושב שם ובוער בך שאתה בעצם שם ואתה לא עושה מה שאתה רוצה. בדיוק, אתה כל הזמן מרגיש שבחוץ קורים המון דברים,
אבל אתה לא חלק מהם, ואתה נורא רוצה כבר לפרוס כנפיים ולהגיע לרגע הזה שבו אתה תוכל לצאת אל העולם, מה שנקרא. ולהגיד, אני זה אני. ולהגיד, אני זה אני. Here I am. תגיד לי, מאיזה גיל התחלת לכתוב באמת, לא משפטים, אלא שיר? אז אני זוכר, אני זוכר ממש מוקדם, את יודעת, בגיל 12, נגיד כיתה ו' כזה, משהו כזה, אז המורה היא ביקשה לכתוב איזה שיר כזה, משהו, את יודעת, על השלום או משהו כזה, משהו כזה של שיעור בכיתה ו'. ואז אני זוכר שישבתי וכתבתי שיר, וכשהראיתי אותו למורה, אז היא הייתה מאוד מאוד מופתעת. כי כבר היה בזה משהו מאוד בשל ובוגר, יחסית לילד בן 11-12, ואני זוכר שהיא שאלה אותי, זה באמת אתה כתבת את זה? רציתי לשאול אותך בתור מורה, שישר השאלה, מי כתב לך את זה? כן, היא אמרה, זה... כי היה איזושהי חוסר אלימה, בין הפרסונה הכל כך צעירה וזה, לבין הטקסט שהוא... כן, ואתה את מה מפתיע? שמאותו רגע, אני התייחסתי לעניין של הכתיבה מאוד מאוד ברצינות. כלומר, זה נכון שתמיד כשאנחנו גדלים, אז יש לנו כל מיני תחביבים. חלק אוהבים מצייר, חלק לרקוד, אבל אז, מה שנקרא, החיים האמיתיים מגיעים, ודורסים את התחביבים האלה. פתאום, אין לך כבר זמן עכשיו, לא יודע מה, לצייר על קנבסים או זה, כי יש משכנתה ויש ילדים, אז אצלי זה לא היה ככה. אני מגיל מאוד צעיר, התייחסתי לזה מאוד ברצינות, לא כתחביב. כאילו, היה לי ברור שזה משהו שהוא, שאני רוצה לעשות... לעסוק בו בחיים. זה לא היה כזה, הייתי כותב שירים ואז זורק אותם במגירה, ממש הייתי מאוד מסודר, והייתי שומר על השירים, והם היו מאוד יקרים לליבי, וכאילו מגיל מאוד צעיר, התייחסתי לזה בהמון רצינות, לדבר הזה. אתה יודע איזה שלב יפה זה, שיש אנשים שגיעים לגיל 50, ועוד לא מבינים את הייעוד שלהם, או לא מוצאים אותו, או עדיין מחפשים אותו, ואתה אומר, איזה כיף שמגיל כל כך צעיר, זה לא ששרבטת וזרקת, שמרת, הבנת, שזה חלק אימננטי שלך, וזה לגמרי. אתה צריך לשמור עליך. לגמרי, וזה דבר מדהים, אתה יודע, שהשנים עוברות, ואתה פתאום מצליח גם להגשים את עצמך. לפעמים עד היום, אני אומר לך, תליה, אני קם בבוקר, ואני צובט את עצמי, כי אני אומר, מה, זה לא יכול להיות, משלמים לי על לכתוב שירים, זאת הפרנסה שלי, זאת העבודה שלי, איזה כיף לי, כאילו, באמת, ובגלל זה אני חושב גם שנשאר בי חלק שהוא מאוד נטוע בקרקע, ועם רגליים כזה, כי זה לא מובן מאליו בשבילי, עברתי באמת דרך חתחתים והמון המון מכשולים בדרך והמון לא והמון טריקת דלתות עד שהגעתי למקום שבו אני נמצא, ואני חושב שבגלל זה גם ככה אני יודע לשמור על זה טוב טוב. תגיד לי, איך הייתה, מתי הייתה הפריצה, מתי הייתה הצומת הזו ששיר שלך הגיע לנגיד למישהו מאוד סלב או מאוד מוכר או מאוד VIP-יסט, שאתה אומר וואו, הוא נתן לי, הוא מיצב אותי. כן, אז מה שקרה זה שאני ב-2010, לפני 10 שנים בערך, בעצם יצא השיר הראשון שלי לאוויר העולם, ככה באופן רשמי ומסודר, ואיכשהו יצא, שהתחלתי, השיר שהזניק את הקריירה שלי, הוא גם שיר שייצג את ישראל באירוויזיון. ב-2010 אני טסתי עם הראל סקאט לנורווגיה עם השיר מילים, שייצג אותנו באירוויזיון, ככה שגם ההתחלה היא הייתה בבום, את מבינה? כאילו, פתאום באמצע החיים מצאתי את עצמי עומד על הבמה הכי גדולה בעולם, מול מאות מיליוני אנשים בכל אירופה, הרי האירוויזיון גם אנחנו יודעים, זאת חוויה מוגזמת וגדולה מהחיים וצבעונית, ופתאום, את יודעת, אפילו לא הייתה לי הכנה, זה לא שיצאו לי לפני כן כמה שירים ואז זה הגיע, זה לא היה משהו שנבנה, זה השיר הראשון, ככה זה התחיל. נהדר, זה להיוולד ולהיזרק ככה, לא למחה לאוקיינוס. כאילו לוקחים אותך, זורקים אותך למים ככה, יאללה, תתחיל לשחות. נהדר, אז הראל סקאט היה הראשון. זה היה כזה הראשון, ומאז זה הפך להיות כדור שלג, ובאמת, תודה לאל, נכתבו אולי מאות שירים כבר, ויש ספרים, ותיאטרון, ובאמת, כאילו, המון המון עשייה, כל הזמן. ילד שיגשים את החלום, זה פשוט, איזה יפה זה, איזה יפה זה. הרעיון שבתור, אתה לא מגישים חלום של מבוגר. תגיד, למדתי, עשיתי תואר ראשון, זה אני מבין שזה מה שאני, כאילו, אתה נולדת לזה, וזה פרץ החוצה. כן, למרות שאני חייב להגיד לך, אני מאוד האמנתי ורציתי שזה יקרה, אבל להגיד לך שאני באמת חשבתי שיום יבוא, וככה אני אהיה בן אדם שטס עכשיו לאמריקה לחודשיים לטור, ומוציא ספרים, ומוכר מאות אלפי עותקים, לא, זאת האמת, כאילו, את יודעת, אני קיוויתי שזה יקרה, אבל להגיד לך שכאילו, ידעתי... ראית את הסרט הסוד? לא ראיתי את הסרט. תקשיב, מי אבל אני מכיר את כל התיאוריה של המחשבה. If you think about it, you dream about it, and you visual it, it will happen. כן, למרות שאת יודעת, אנחנו כבר אנשים מבוגרים, אנחנו יודעים שזה לא תמיד עובד ככה. כאילו, זה לא... זאת ההתחלה.
פרטני, של בואי נחשוב על זה וזה יקרה. לא, זאת ההתחלה. אחרי זה צריך דוינג. בדיוק. זה הבסיס. בלי עשייה לא קורה כלום. בדיוק. אבל עשית. נכון. בקיצור, אני רואה את חברותיי הטובות, ענת סדן ואפרת וכל כל הצוות ככה בארצות הברית, מימין לשמאל, ממזרח למערב, בתכונה והתכוננות ויופי לקבל אותך. מתי אתה מגיע? בוא נספר לך לצופים. אני נוחת ביום שבת בסן פרנסיסקו. או, ישר ליפת. כן, בדיוק. Okay. ואז אני, יש לי איזה לילה לישון, וביום ראשון בערב יש לי כבר את המופע הראשון בפאלו אלטו, ווואי, מה זה אני מחכה לזה? באמת. אני, את יודעת מה, גם, זה נורא מצחיק, כי המון אנשים כותבים לי בפייסבוק ובאינסטגרם, ישראלים שחיים באמריקה, והם רוצים לבוא לראות את המופע, אבל הם לא מבינים מה זה. כלומר, הם אומרים לי, מה אתה עושה במופע הזה? הרי אתה לא זמר, אתה לא שר. כן, שאלו אני... אותי, תליה, מה הוא עושה במופע? הוא עושה שם, הוא עושה ג'אגלינג, הוא עושה גלגלונים, הוא... כן. מה הוא עושה שם? אז בוא תסביר לנו. זהו, אז באמת המופע הזה הוא מין יצור כלאיים מוזר, גם בארץ אגב, זה משהו שאין אותו כל כך. זה מתחיל בזה שאני מספר את הסיפור האישי שלי, באמת, החל דרך סיפור הלידה שלי, והילדות באפולה, ואיך עברתי לתל אביב עם החלום הזה של כתיבת השירים, ואיך הגעתי לזה בסוף, איך הצלחתי לעשות את זה, וגם מה... כל ה... מה שנקרא כפות שחטפתי בדרך, והאנשים שניסו לחבוט את החלום הזה, ותוך כדי הסיפור הזה אני גם שוזר בעצם את הסיפורים מאחורי השירים שכתבתי. שירים שכתבתי לריטה ולרמי קליינשטיין ולמשה פרץ ולמירי מסיקה ולשירי מיימון ולהראל סקאד ולכל, בעצם כמעט לכל הזמרים בישראל. אני יושב נהדר עם הרשימה הזאת. כן, אני משמיע את השירים האלה, אבל אני לא משמיע אותם בגרסה הרגילה שלהם. אני משמיע אותם בעצם בגרסה שאי אפשר לשמוע בשום מקום, בגרסאות הראשוניות של איך הם נכתבו על הפסנתר. כאילו את הסקיצות הראשוניות ראשוניות של השיר, שזה ממש מרתק לשמוע איך השיר נשמע לפני שהוא יצא לרדיו ועשו לו הפקה ועשו לו טיפלו בו. ממש בלילה כשהוא נכתב כזה על הפסנתר באיזה חדר בדרום תל אביב. ואני מקריא טקסטים מתוך הספר, מתוך טיוטה שלו. תרים אותו שנראה. רואים טוב? כן. יופי. כן. ואז זהו, אז זה ממש מין ערב שהוא כל כולו אומנות ותרבות וטקסטים ומוזיקה ישראלית וריח וצבע של ישראל וגעגוע והכל כזה מעורבר, בובייד האחת גדולה. הוא מביא ספרים איתך? מלא, שלחנו משטחים של ספרים, את לא מבינה. לא, שאלה אותי חברה, תגידי לי, אתם בספרים יום? אמרתי, אני... כן, כולם שאלו גם אותי, בגלל זה שלחנו, כי אמרו, תביא, אז הנה, הבאנו מלא ספרים, שזה גם, הספר הזה זה דבר מדהים מה שקרה איתו. לפני שנתיים הוא יצא, ואפרופו הנרטיב של חיי, אף אחד לא רצה להוציא אותו. כלומר, כל הוצאה לאור שניגשתי אליה, אמרה לי, תקשיב, זה מאוד יפה, אבל מה עכשיו אתה מוציא ספר שירים? מי יקנה את זה? אנשים לא קוראים ספרים יותר, עזוב אותך, יש סטורי, יש זה, ועוד לא רק ספר, ספר שירים, זה בכלל לא משהו שהוא, אין לו קהל. ואז לא הייתה לי ברירה, אז אני הוצאתי את זה לבד. ממש, עשיתי הכל לבד, שברתי חסכונות, גיבשתי צוות סביבי, ואז הספר הזה יצא, והוא הפך להיות אחד הספרים הכי נמכרים בישראל בעשור האחרון. מה זה אומר, נועם? שיש קליינטים לשירה, רק ההוצאות לא... בדיוק. ומה זה אומר? שלא תמיד צריך להקשיב למה שאומרים לך. באמת, אנחנו חוגגים עכשיו מעל 100 אלף עותקים של הספר הזה. של השוק הישראלי זה עזוי לגמרי, סוריאליסטי המספר הזה. תראה מה... ופתאום כל ההוצאות לאור שלא רוצו להוציא את זה, עכשיו מתקשרות אליי, את מבינה ככה זה? שימי אהרון כותב, נועם אהוב שלי. איזה כיף לי. ושימי כתה, געגועים נשמה. אתה מתוק ואתה אהוב, ממוש. איזה כיף, תודה רבה by the way לכל מי שאיתנו. אני מציצה מדי פעם ככה לראות איזה. טוב, אז אתה מגיע בשבת, ראשון אתה כבר על במה, ג'טלק, לא ג'טלק אתה על הבמה. איזה ג'טלק, אין לי זמן על ג'טלגים. הברנלין יעשה את שלו. ברור. ואז אתה בעצם זז ממערב עד אפרת, עד ניו יורק. נכון, אפילו אני אגיד לך משהו, שאת לא תאמיני לי, אבל אין מה, אבל זאת האמת. אני אפילו לא יודע, כאילו מרוב שיש כל כך הרבה מופעים, יש לי תופעים כי הוא הבן זוג שלי, והוא כזה מנהל את כל העניינים, ואני אפילו לא מצליח לעקוב. אני לא מצליח לעקוב, אני אמרתי לו, תקשיב, אל תגיד לי, פשוט קח אותי, אני הולך אחריך לאן שאתה הולך, אני גם ככה תגיד לי, אני אשכח את זה עוד שתי דקות. אז הוא, יש לו כזה, הוא איש הטבלאות, את יודעת, הוא האיש המסודר בבית, הרציונלי. אני הראש שלי... צריך כזה, בגלל הזכון?
הייתי עושה בלעדיו. שמע, איך אומרים, שניים כמוך, הבית לא יתפקד? אוי ואבוי, זה מה שחסר לנו. בדיוק, אז טוב שיש מישהו עם רגליים על הקרקע וככה מסדר. יש מבוגר אחראי בבית. אחראי, זה הזמן גם להגיד תודה רבה לחיים על כל התקשורת והטיקטוקים, כל הכבוד. כמה הופעות נסגרו? לדעתי זה כבר מתקרב ל-30. וואו. כן, מקרה ב-30, ואנחנו כבר מתחילים בשלב הזה, זהו, זה נגמר, אין יותר זמן. תשאיר פעם של עוד נועם. כן, כן, אני... תמיד יש פעם הבאה. בדיוק מישהו שאל אותי, עשיתי רעיון כזה גם לקראת זה, ושאלו אותי שאלה שבהתחלה לא הייתה לי כל כך תשובה, כאילו סיבכו אותי קצת, שאלו אותי מה המטרה שלך, כאילו מה אתה רוצה בסוף להשיג, מעבר לזה שאתה תופיע ותפגוש אנשים, וחשבתי על זה, וממש בא לי, תראי, אני יודע שהישראלים שגרים שם, גם אמרת לי מקודם שהם מחוברים לארץ ולמדינה ולמה שקורה פה, ואני חושב שכל ישראלי שגר מחוץ לארץ, בסוף יש בו איזשהו געגוע מבפנים, לא יעזור, אין, תמיד, ישראל זה ישראל. ואם אני אצליח לקחת את האנשים האלה לביקור קצרצר בישראל דרך המופע שלי, דרך המוזיקה, דרך השירים, דרך הריחות והצבעים והזיכרונות והילדות. אם אני אצליח לשעה וחצי לקחת אותם איתי ככה, להבריח אותם איתי לביקור בישראל, אני את שלי עשיתי. זאת המטרה שלי. שאומרים באנגלית, I rest my case. I rest my case, בדיוק. בדיוק. אבל תדע, יש ישראלים שונים, אנחנו כאילו מיליונים בעולם. כן. יש ישראלים שמאוד לקחו את פני המקום ונהיו מקומיים. כן. אפילו בבית, נגיד, פחות חגים או פחות שפה. הישראלים שאני מכירה, שאני עובדת וחיה איתם, אלה אנשים שאני חושבת שבכל אחד מהם יש איזושהי פינת, אפילו של שליחות. משהו, אנחנו כל אחד שגריר בדרכו שלו. בשפה, אני למשל גזרתי על עצמי את הקטע שמדברים ישראלית, שידורים בעברית לכל העולם. אני נציגה של נעלה. של מערב ארצות הברית, אני מביאה כל שנה ילדים לישראל, בני נוער יהודים לישראל. כל אחד מוצא לעצמו את הפינה של לשמור ישראל בלב. אתה לא יכול להשתחרר מזה. אתה לא יכול להשתחרר מזה. אני ממש מרגיש את זה באינטראקציה שלי מול האנשים, שהיא רק התחילה כרגע, כן? אבל ממש מרגישים את זה, מרגישים את הגעגוע, את הזיקה, את ה... מאוד. אתה מרגיש את זה בשיחה מול האנשים, אפילו שזה דרך מסך ובפייסבוק. מאוד. מאוד, מאוד, מאוד. אני מחכה לזה. להביא פיסה מישראל איתי למסע הזה, לסיבוב הזה שלו. זה כיף. בגלל זה שאלתי אותך בבית הספרים, אתה יודע, כי הספר הזה, כאילו, זה עוד איזושהי נישה ככה להטביע את הנוכחות שלך אצלהם בבית. זה משהו מאוד... אפילו, הנה, או. דליה כותבת. טוב שהחלטת להקשיב למה שאמרו לך, שלא לתת לאף אחד להרוס את החלום. לפעמים צריך... בהחלט כן. הנה בבקשה, רק הזכרתי את נעלה ושושנה מנהלת שלי. יש לי את הספר של נועם, כל שיר נוגע בנקודה אחרת של החיים, מוכשר בטירוף. איזה כיף לי. זאת המנהלת שלי, תדה. כן. תענוג. כותבת בהחלט נועם תעניק להם חוויה ישראלית, מאוד מתחברת לעניין השליחות עליה, תודה רבה דליה. כך בדיוק גם אני מרגישה. כן, זאת ההוויה שלנו, אנחנו חיים פה, אתה יודע, תמיד אני אומרת, אתה שואל פרסי, מלוכסן, ברחוב, מה אתה? אומר לך אמריקאי, ישראלי גרה פה 30 שנה, אומר מה אתה? אומר ישראלי. זה לא משהו שאפשר לצאת. אנחנו צמאים מאוד לנוכחות הזאת שלך ושל דומך, זה נותן ככה איזושהי סתירה לציונות וללב ולנשמה. כן, ואת יודעת, הייתה לנו גם ממש דילמה בגלל כל עניין הקורונה וכל הבלגנים והעניינים, ובסוף ממש היינו צריכים לקבל החלטה, ואת יודעת משהו, אנחנו החלטנו דווקא בגלל הקורונה להגיע. ולמרות ואפילו דווקא, כי אנחנו הבנו שגם יש כזה צמא ורעב לתרבות, לאומנות, למופעים, לדעת, להתארגן בערב ולצאת ולשים בייביסיטר על הילדים ולצאת לאיזה ערב של קצת לשבור שגרה ולשכוח מהדאגות. אז כאילו המון שאלו אותי על הקורונה ובכל זאת זה עדיין לא נגמר, אבל ממש החלטנו שלמרות הקורונה ואנחנו באים ככה קצת גם להשכיח מהאנשים את הדאגות של השנה, שנה וחצי האחרונות. שנה וחצי. אז אני אומרת, צריך לשמור על הבריאות, אבל לא פחות צריך לשמור על השפיות.
וצריך בזהירות, עם מרחק ובלי מרחק, ועם מסכה ובלי מסכה, ועם חיסון, שכל אחד יחליט לעצמו, לא נכנס את הסאגה הזו בכלל, אבל חייב להחזיר איזושהי פיסת שפיות לטירוף הזה. אני מסכים איתך לחלוטין, ושוב, זאת ממש חלק מהסיבה שאנחנו לא נתנו לדבר הזה למנוע מבעדנו להגיע, ואני גם מרגיש שזה ממש חלק מהשליחות וחלק מהמטרה, כאילו. נהדר. אז אני רוצה להגיד לכל מי ששומע, ישמע, אני יודעת שכל החברות עליה, זה 8:00 בבוקר, אנחנו בעבודה. תראו את השידור אחרי זה. יש נציגים, אני לא כל כך מכירה, אני אדבר עם יפעת ועם ענת, יש נציגים לכל מופע שאפשר להיכנס, ואנחנו נשים את הלינק לרכישת כרטיסים בתחתית השידור. נכון, אז יש לינק שהוא מוביל בעצם לכמעט כל המופעים. אני יודע שיש מופעים שהם כבר אפילו סולד אאוט, המופע בבוסטון, כבר נגמרו כרטיסים, אז צריך כן להזדרז ולרכוש כרטיסים. תקשיבו, זה לא רק חיים, הנה גם הוא מעודכן. טאדם! הנה גם כן. אתה. כן, מדי פעם מעדכנים אותי. יצא לך ככה משהו טכני, איזה מסודר. חיים שדאג לך. מתפלק לי מדי פעם. כן, אז הבנתי שיש מופעים של סולד אאוט, יש מופעים שעדיין יש כרטיסים, אנחנו נשים, תבקש מחיים לשלוח לי בוואטסאפ אחרי זה את הלינק, אני אשים אותו בתחתית השידור לכל החברות ששאלו, תליה איכן קוני, יש לנו גם פה בעיר ענת סדן, פה בקליפורניה, בלוס אנג'לס, יש לנו מופע שלך, אנחנו נתפגש פיזית ונתראה לנו. האמת עכשיו יום חמישי פה, והיום יש לי בעצם בארץ את המופע האחרון, אז היום יש לי קלוז'ר כזה, את שומעת? טוב, אני מקווה שתכף זה... תכף זה יסתדר, זה נתקע קצת. כן, קצת כפול לנו. טוב, עכשיו בסדר? כן. אז אני אומר שבדיוק אני מסיים את השיחה איתך, ואני מתארגן, ואני נוסע למופע האחרון שלי פה בארץ, באחד התרבות בנתניה, וישר משם אנחנו מסיימים, וזהו, לוקחים את המזוודות וטסים. אז יש לי גם פרידה מהקהל בישראל, עוד היום בערב. תקשיב, נועם, זו חוויית חיים. כשבן אדם עושה את המסע השלישי, שביעי, תשיעי שלו, איזשהו משהו מהרוטינה. המסע הראשון הזה שלך, שהתחיל מפוסט של חבר'ה, אני רוצה זה, מי זה, בום! ותוך פחות מכמה שבועות אתה ככה מגישים חלום מטורף, אתה הולך ליהנות בענק, אנשים מחכים לך, אנשים רוצים לראות אותך, אנשים רוצים לשמוע אותך, אני אפגוש אותך בלוס אנג'לס, אני תכף אדבר עם ענת. חסר לך שלא מה זה. אנחנו נדבר עם ענת ואנחנו נגיע פיזית, ונזכה לחיבוק האמיתי. אני רוצה לאחל לך הצלחה גדולה מאוד, בשמי, בשם כל החברות ככה שמחכות להגיעך, בחוף המזרחי והמרכזי והמערבי, שתהיה טיסה טובה, שתבואו בשלום, שהספרים יגיעו בשלום, אנשים מחכים להם. אמן, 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 אמן. יאללה, בוא תן את מה שאתה. איזה כיף היה לדבר איתך. יאללה, פעם באה שנפגשים זה עם חיבוק אמיתי, כמו שאמר. חיבוק אמיתי, תכף אני שולחת הודעה לענת סדן, שתשמור לי את המקום לידך. ולכל הישראלים, ולכל הישראלים באמת שאני רק רוצה להגיד לכם, אני כל כך מחכה, אני כל כך מתרגש, ובואו לפגוש אותי, מבטיח לכם ערב באמת מיוחד ואחר, ממלא בהשראה ובישראליות ובשירים ובמוזיקה ובסיפורים קוראים על מירי מסיקה ועל ריטה, אני מבטיח לכם. פרטים בסיסיים, פרטים צהובים על מאחורי הקלעים. וזהו, וניפגש, אני סופר מתרגש. מחכים לך, שתדע, מחכים לך, מחכים לך אנשים, מחכים לך שתבוא, יודעים, קוראים, כל מי שאמר לי, מי זה? אמרתי, תכנסו גוגל, בבקשה. עזרנו להם להבין מי זה. חיבוק ענק, נועם, מחכים לך. תודה רבה. ויאללה, צאו לדרך ברגל ימין, ואנחנו פה. נשיקות, נתראה בקרוב. בקרוב. יאללה, אני הולך להמשיך להרוז. יאללה, דוי. תודה רבה על הזמן שלך, ביי ביי. ביי ביי.